פולי בורנשטיין, מנכ"לית תנועת דרכנו, ועודד רביבי, ראש מועצת אפרת, הם בדרך כלל יריבים פוליטיים, מרים אפילו. עכשיו, במהלך משותף, יוצא דופן, הם קוראים לציבור הישראלי לנסח יחד אמנה נגד הסתה, שתגדיר את גבולות השיח הפוליטי הלגיטימי, או במילותיהם, מה מותר להגיד ומה אסור בכנסת, ברשתות החברתיות, בתקשורת, וגם בשולחן השבת. שלום ל... פולי בורנשטיין, ושלום לעודד רביבי. שלום וברכה. שלום גל. למה לא לתת ללשון להשתחרר בעצם, ולשחרר את המטענים האמיתיים, לשקף את, את העוצמות של הנגד? זו שאלה טובה. אני שומעת הרבה אנשים שאומרים שהם מעדיפים שהרגשות ייצאו החוצה, כדי שהם ידעו מול מה הם מתמודדים בצד השני. אבל אנחנו רואים מה התוצאה של שיח כזה, שהוא חסר מעצורים, שהוא כל הזמן הולך ומדרדר, שבו אנשים צועקים, ואז אתה נאלץ כדי להיות יותר משמעותי, לצעוק חזק יותר. אנחנו רואים את זה מאז שפרסמנו את האמנה, שצמחו בינינו חומות שפשוט הפסיקו לאפשר לנו לשמוע את הצד השני. אנחנו פשוט הפכנו להיות חברה של סגמנטים שאין בינה לבין השני שום דבר מאחד. אני תמיד אומרת שבבל זה כאן במובן זה שכולנו מדברים עברית, אבל לא מדברים את אותה שפה. כי שפה היא לא רק אוסף יצורים, היא גם תרבות ועולם מושגים. ואולי השפה המדוברת משקפת את זה שגם אין לנו מוטיבציה להבין אחד את השני, שאנחנו לא דוברים אותה תרבות ולא דוברים אותו עולם מושגים. נפרדנו. אני מעדיף מאוד להאמין שזאת לא המציאות. אני לא רוצה להגיד ולחשוב שנפרדנו. אני חושב שאנחנו במקום שבו מתוך הרצון לחדד עמדות שכחנו מה מאחד אותנו. ואנחנו בעצם באים ביוזמה משותפת בדקה ה-90, לפני שבאמת אולי נגיע למציאות שאותה את מתארת בכזאת טבעיות, נפרדנו, לראות בעצם מה מאחד פה. לא טבעיות, בכאב גדול. בכאב גדול, מקבל את התיקון. אבל בסוף אני אומר, אנחנו במדינה אחת, אנחנו עם אחד, אין לנו מקום אחר להיות פה. ואם אנחנו באמת רוצים להוריש לילדים שלנו את אותו דבר שאלה ואנחנו נולדנו, אנחנו צריכים לעשות את ההשתדלות ולראות מה מאחד, ולא רק מה מייחד. אולי הרעיון הוא, לשי עגנון יש משפט נפלא, אין הריב מפסיק את הלימוד. אולי אנחנו צריכים ללמוד איך לריב, לא למצוא את המאחד, אלא איך לחיות במקום של אי הסכמה. זה נכון, וזה דבר מאוד מוטמע. כי לחפש את ההסכמה זה לא ילך. מאוד מוטמע, אגב, ביהדות הנושא של המחלוקת. אנחנו, יש בינינו מחלוקות מאז שאנחנו מכירים, ואנחנו כבר משוחחים הרבה מאוד זמן. אבל אנחנו גם יודעים שאת המחלוקת אפשר לנהל באופן מסוים, כזה שמאפשר להקשיב ולהתמתן. וההתמתנות הזאת, המקום הזה שבו אנחנו בעצם אומרים, תסכים איתי על זה ש... ואנחנו יכולים להסכים על חלק מהדברים, הוא חיוני כדי ליצור את המרחב המשותף שאיתו אנחנו מסתכלים קדימה. אבל אני מתעקשת לאתגר אתכם. יש כאן מחלוקת שהיא משחק סכום אפס. אם היא צודקת, אתה בהכרח טועה. אם אתה קצת צודק, היא בהכרח טועה. אם אתה מנצח, היא הפסידה. אם היא ניצחה, אתה הפסדת. את שואבת אותנו למגרש שאנחנו לא מעוניינים להיות בו. אנחנו יודעים מראש להגדיר... אבל הוא לא האמת? הוא לא משקף מציאות? הוא משקף מציאות, הוא משקף התבוננות על מציאות פוליטית בצורה שונה, עם מסקנות שונות, וכל אחד בסוף מצביע עם הפתק שלו בקלפי את מה שהוא מאמין בו. אבל השאלה היא בסוף איך אנחנו מנהלים את אותו שיח כדי להבין על מה אנחנו חלוקים. אף אחד לא בא לנסות באמנה הזאת לטשטש את המחלוקת הפוליטית. באמנה הזאת מה שאנחנו רוצים לעשות הוא לקבוע את הכללים, את המסגרת שבה מנהלים את השיח כדי להבין איך אנחנו מרבים את הלימוד כמו השפה של שי עגנון. PC, פוליטיקלי קורקט. זה לא PC, פוליטיקלי קורקט, אנחנו רואים בסוף מה קרה בארצות הברית שעשו את הפוליטיקלי קורקט. בסוף הריאקציה ההפוכה היא כל כך בהלם של תרבות שלמה שחשבה שהדמוקרטיה היא חזות הכל, בסוף הם מבינים שדווקא דרך הדמוקרטיה הם הגיעו למשהו שהם לא פיללו. אז בין PC לבין שיח שלוח רסן, מה המצאתם? אז אני אספר לך איך הכל התחיל מבחינתנו. אנחנו מנהלים שיח כבר די הרבה זמן, אבל חושבת שהגענו לאיזשהו שיא, שהתנועה שלי דרכנו יחד עם התנועה מפקדים למען ביטחון ישראל, הזמנו, כשהרגנו את העצרת לזכר רצח ראש הממשלה יצחק רבין, הזמנו את עודד לעמוד על הבמה ולשאת דברים. וההזמנה הזאת באה עם הרבה מאוד התקפות, אני חושבת גם מימין וגם משמאל, שלא היו רגילים לראות ימנים ושמאלנים, אנשים עם מתנחלויות, בלב תל אביב מדברים סביב עצרת רבין. ואז בא עודד, ומי שכן בא, ולשמחתנו הגיעו על פי הערכות המשטרה 85,000 איש לשמוע, שמע את עודד נואם נאום מאוד מאוד מתון, אני חושבת שהוא השתמש במילה שלום יותר מכל אחד אחר מהנואמים שהיו שם על הבמה,
וזה, אני חושבת, פתח את הלב להבין שאם אנחנו רק מוכנים להקשיב, אם נבוא לכיכר, אם לא נחרים, אם לא נגיד, אני אותו בכלל לא רוצה לשמוע בגלל הקבוצה שממנה הוא מגיע, אז אנחנו נגלה שיש בינינו הרבה מאוד במשותף. עכשיו, את צודקת, יש בינינו מחלוקות שהן שחור ולבן, אבל בין השחור ללבן יש הרבה מאוד באמצע, ואנחנו נוהגים לומר שרוב הציבור הישראלי הוא ציבור מתון, ורובו אותו ציבור שהגיע לכיכר, מוכן לבחון מהם הדברים האלה שיש בינינו שהם מוסכמים, בסדר? לפני שאנחנו כל הזמן עסוקים בשחור לבן. אבל יש נציגות פוליטית שהיא שיקוף של הציבור, והנציגות הפוליטית מדברת משחק סכום אפס. הנציגות הפוליטית מדברת משחק סכום אפס בסוגיות הפוליטיות. הבעיה בעיניי של הנבחרי ציבור היום הוא כדי לתפוס כותרות. הם בעצם צריכים להשתמש בשפה יותר בוטה כדי לקבל תשומת לב, ובסוף יש תחרות בין הפוליטיקאים, וזה נכון לכל קצוות הקשת. מי יותר משתלח בלשון שלו, מי יותר חד בשפה שלו, מי משתמש בביטויים יותר חדשניים וגם בוטים כדי לקבל תשומת לב, ומקבלים בסוף את התשומת לב על הדרך ולא על המהות. בסוף את רואה שהמון מתשומת הלב התקשורתית, ואני לא בא להאשים את התקשורת, כי אני חושב שהתקשורת הולכת להיות שותפה למהלך הזה, בסופו של דבר לבוא ולאתגר את אותם פוליטיקאים. אנחנו נבוא מלמטה ללמעלה, נעשה מהלך שאזרחי מדינת ישראל מנסחים לעצמם את האמנה, מה הציפייה שלהם לנבחרי הציבור. בשיתוף האזרחים. וכשיהיה המסמך המגובש, אותו נציג לנבחרי הציבור, אלה שרוצים להתמודד לראשי הרשויות ביהודה ושומרון, במדינת ישראל בכלל, אלה שרוצים להתמודד לבחירות בכנסת, מה הם מקבלים על עצמם? ואם לא מקבלים על עצמם, אז שיסבירו לציבור למה הם חושבים שהם יכולים לדבר בשפה שלא מכבדת אותם ובטח לא אותנו. אני מאוד מודה לכם על השיחה הזו. תודה רבה. תודה רבה, גל. לפני 9 שנים, בעקבות מאבק ציבורי מתוקשר, חוקק חוק לפיו אלמנות צה"ל ימשיכו לקבל קצבה גם לאחר שנישאו בשנית, אלא שמחוץ